איך להקל על שלבי המעברים מבית לבית? מעברים של ילדים מבית לבית דורשים זמן הסתגלות. בין אם זה אחרי הגירושין במעבר לשני בתים, עוד יותר מזה מעבר נוסף לבית בו מצטרפים אנשים חדשים. המעברים האלה דורשים מהילדים להתאים את עצמם אחת ליומיים שלושה כל פעם לחלל אחר, לסביבת מגורים אחרת, לאווירה אחרת, כללים בסגנונות חינוך שונים. את הקושי אתם תוכלו לזהות בנקל כשתרגישו אווירה של מתח שכולם חשים בו. ילדים שנכנסים ולא אומרים שלום, או מסתגרים בחדר, או מתנגדים, קושי בהנעת הילדים לשיתוף פעולה. מה עושים? קודם כל, מקלים עליהם את המעברים. אתם יכולים גם בעזרת פעולה שגרתית קבועה ומענה בין המעברים שתסייע להם לארגן את עצמם נפשית. לדוגמה, תעצרו לאכול גלידה בכל פעם שאתם לוקחים את הילדים מהבית השני, או תעצרו בגינת משחקים מסוימת בכל פעם, תשחקו איתם משחק קופסה משותף, מסורת קטנה שתסמן לילדים שזה הזמן לעבור לשגרה אחרת. לצד זה, תנו לגיטימציה לקושי, תבינו אותו במילים. אני יודע שזה מבלבל לעבור מבית לבית, או תבררו מה אתה חושב שיכול לעזור לך, או שיתוף שלכם במצב דומה, איך התגברתם על זה, כשלצד זה תמיד תמיד תעבירו את המסר שהקושי הוא זמני. כשילדים יודעים שרואים אותם, מבינים אותם, הם מרפים מהצורך לנקוט באמצעים לא מועילים, כמו התנגדות, כדי לעשות זאת.